are here today to inaugurate the first maternity therapeutic relaxation garden in Israel. Over the past 2 years, JNF Holland has generously donated over 1.5 million shekels to make this project possible. As part of the emotional and physical recovery, this garden will provide new mothers and their families not only with a comfortable and pleasant hospitalization conditions, but a green space to socialize and connect with the new child. נתחיל מהעובדה שאנו בית החולים הראשון בארץ וכרגע גם היחיד שהקים גינה שהיא בבחינת גינת מרגוע טיפולית ליולדות בלבד. ניתן לראות שבילי חלוקי נחל המיועדים להזרמת הדם בכפות הרגליים, מערכת אקלימית סגורה, משופעת בקרירות נעימה, צמחייה מטפסת טרופית ריחנית, פינות ישיבה מותאמות לצרכי היולדת, גינת תבלינים ועצי פרי, אפקט מים מרגיע ועוד ועוד ועוד. כל אלה נועדו לאפשר לאנשים שילדו גינה השייכת רק להן. גינה אליהן הן יכולות לצאת, להרגיש נוח, לשוחח, להירגע ולנפוש מעט טרם חזרתן הביתה. הם מרגישים יותר נוח בגלל האוויר בבית חולים בדרך כלל מאוד סטרילי. ולשבת במקום איפה זה יותר נוח, איפה זה יותר נעים, זה מאוד חשוב בשביל הבריאות וגם כן בשביל ההרגשה. זה לא גינה, זה פרדייס. From heaven and bless this land, that it may flow again with milk and honey. Amen. Amen. Had a lot of joy.